חיים שלי, אתה הכל בחיי. לב של פלסטיק, עשית אותי מאוהבה דס הזית, חיפשת בי רגשות זמניות. עלינו על הדברים הכי חשובים, היית לי בעיניים, בדם, בוורידים, עד שבוע שלא חלמתי להיות איתך. בחיים שלי שלך, את היית העולם שלי, את בנית אותי בשתי ידיים של החבר שלי. ממי, איך הוא סידר לך? למה? מה קרה פתאום בורחת שוב ושוב? הסיפור הזה ידוע שפתאום אני פותח את העיניים, את רוצה סיבוב? אני יודע, לא קשה לי בינתיים, הלב שלי על 200 ואת היית חיים שלי בחיי. עוד הסרט שאני נמצא בו, בטלפ שאני מודה בו, הלב שלי שלך שבוע, את איתי לכל שבוע, ואני אף איתך למקום הכי רחוק שאפשר לנוע. תני לי זמן, תני לי זמן, תני לי זמן, זה הכל מלמעלה, זה הכל מלמעלה. אני שובר שגרה ואת בעבודה, אני שובר שב"ס ואת בקטנה. אני יודע לא פשוט להיות עם הילדים, את רצית חברתית, אני יודע יצירתית אומנית, או אפילו שנמות לכתוב עלינו שייקספיר ורומיו ויוליה. את הכל בשבילי, חיי, נשמתי, דמי מכל דמי. את בחרת בסיבוב הזה, בסיבוב הזה, בסיבוב הזה, בסיבוב הזה. אני רואה אותך בחיי עולמים, ותמיד תדרשי את